דנטלי של ג'ונסון או מקלוני אוזניים של חוגלה? מקלוני אוזניים שווה 36, חוג דנטלי 6.5, מקלוני אוזניים. מקלוני אוזניים של חוגלה. ואת צודקת! שימו לב, שימו לב, מקרים שאלה קשה. מה מחיר נסיעה באוטובוס ממעוז אביב לרמת אביב? 3.30. 4.10. לא, אני מצטער, 3.30. מחיאות כפיים למתחרה שלנו. זאבי, כמה זה קפה נמס לי? 18 קראת זה 17.95 ו-24 קראת זה 20.95. שימו לב, כל מוצרי קלין בהנחה של 30%. מוצר של קלין. סליחה. את בסדר? כן. בטוח? מאחוז. מבצע ענקי. על כל קנייה מעל 200 שקלים, כרטיס זוגי להקלטת התוכנית לכל דבר מחיר עם שוקים. מרד מספר הכרטיסים. זאבי, קליניק סווד הדברות. 875. מצח מכשיר, אה? 875. אין איזה מבצע? לא, היום אין מבצע על נייר טואלט עם מצוין בדברות. ערב נעים, אה? כן. אז נשתור מחר. כן. חטפת מכה, אה? כן. לא, לא כואב. כואב? סליחה. גם אני. מה, כואב? לא, סליחה, התכוונתי. שטויות, לא כואב. מזה שזכה בו לכל דבר מחיר. הנה, המכונית של הפרס. שכן שלי. באמת? כן. הלוואי עליי. קנייה מפורסם. לילה טוב. לילה טוב, זכית. לילה טוב. לילה טוב. אוקיי, ידיים על הלחצנים. מה מחירה של קופסת אגדים מדבקים אסותא? 17.30. 17.30? גם זה תשובה נכונה. למה דף כתוב 11.5? מנסה לסבן אותי? לא. אתמול עלו המחירים של מגרשות לניקוי אסלות. אני מכירה אותך. אתה זה שיודע הכל, אה? עכשיו, אה? אתה יודע מה אני חושבת? היית יכול להיות מדליק בתוכנית של שוקי שיק. לכל דבר מחיר? היית יכול להיות מדליק בתוכנית של שוקי שיק. אתה אלוף המחירי. אתה ענק במספר. אז זאת עכשיו וחזדנות. אתה האיש לצרכן. תקבל רק תחליט. ואוטוטו, אם תן חדיש לאוטו שאוהב תקביר תגעת אותו גם נשים, גם עיתונות, איזה חיים מוזמן
זרחית? אני יודעת, בקשר למחיר של המברשת, אני מצטערת, אני התבלבלתי, אני חשבתי שזה 12, אני לא ידעתי שזה 11 וחצי, אני מצטערת, אני אף פעם זה לא קרה לי, אף פעם. אני לא יודע. זה בסדר, אף אחד לא יודע. זרחית. אני יודעת ששיקרת בשבילי. זרחית, אם אני אזכה בשוק אישי, את חושבת שנוכל לצאת לחגוג ביחד, את יודעת, את ואני? אני חושבת. בטח יהיה לך עם מי לצאת. איתך. לא, התכוונתי שאם לא יהיה לך עם מי לצאת, אז... אבל יש לי. כן, מי? אני. אתה? את. את ואני. לילה טוב. קצת יותר שמחה. מרשיק? ככה? מי אתה? ואם התשובה לא נכונה? זאב זורניצר המתחרה. שנו לו את השם. זה הבגדים שהבאת? הלבשה, עם מה אתה עובד? לא משנה, לא משנה. ספר כלבים. ותמיד נראה אקזוטי. נכיר את המתחרים שלנו. מה שבכת גדי? שמי רבי לוי, כרגע אני וטרינרית, ועתיד אלמד להיות מלכת יופי. מה אתה אדוני? ג'קי לפיד, ספר כלבים. זה זמזם. שימו לב מתחרים, מה יקר יותר, וידאו 3 סיסטם או מכונה להדחת כלים מיני. מדיח כלים מיני? תשובה נכונה! מה יקר יותר, 2,000 גיליונות של עולם עקרת הבית, או 2,000 חבילות של חיתולים חד פעמיים? חיתולים חד פעמיים. גם זה תשובה נכונה, אני רואה שיש לנו כאן מתחרה חזק. תשובה נכונה. תשובה נכונה. תשובה נכונה. תשובה נכונה. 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 הכלב שלי קניתי דוגלי. כמה שילמתי? חמש וחצי. 8:30, אני אקבל את התשובה. שאלה מכשילה. לכלב שלי קניתי בונזו. כמה חסכתי? שני שקלים. 4.5. תקבל את התשובה. לא כבר, זה בזל של זאביק התקלקל. יפה, דומה, אני אקבל את התשובה. שימו לב, בצד השני של האולפן כתובים שני מחירים. אחד מהם הוא מחירה של מברשת לניקוי אסלות. הייתה
הראשון שיקלע למחיר הנכון, יזכה בנקודה. יש עוד מקומות אחר? למקומות. איקון. רוץ. דף כתוב ב-11 וחצי שקלים. 12 שקלים. מנסה לסבן אותי? יודעת ששיקרת בשבילי. אתמול עלו המחירים של מברשות. 12 שקלים. למה דף כתוב ב-11 וחצי שקלים? אני יודעת ששיקרת בשבילי. אתמול עלו המחירים של מברשות. אני יודעת ששיקרת בשבילי. אף אחד לא ידע. תשובה לא נכונה. שמלה מאוד יפה. $387. 387. עבדו עלייך. של שוק אישי אתה אלוף המחירים אתה ענק במספרים גם אם נכשלת בחידון אצלי אתה נשאר ראשון ואל תחשוב